בדקות האחרונות, הוא לא מהיר להם מערות טקטיות, פשוט מנסה לדרבן אותם ולהתחיל להיות יותר אגרסיביים, לשחק יותר מהר, בעיקר דגש על הנעת הכדור. את זה הוא בטוח אוהב. מגבו עם מעבר יפה קדימה, הנה ההזדמנות! אבל רוקביצה לא מצליח לבעוט כמו שצריך. רוקביצה לא הלך לזה כמו מישהו שהולך לשים את כל מה שצריך בשביל שזה יהיה גול. הוא ככה היסס, כן להכניס את הרגל, לא להכניס את הרגל. אני נראית הרבה יותר טוב כשחמד גנאים נמצא על המגרש, הוא, כמו שאמרנו קודם, כאן חכם, הוא מחלק מסירות טובות. בוא נראה את רוקביצה, לידור כהן עושה את התנועה, איינבינדר מימין, רוקביצה הולך כי אף אחד לא בא אליו, הוא גם משחרר טיל. לא מדויק, אבל אתה יודע, אף אחד לא לחץ אותו, למה לא לבעוט? כן, עוד ניסיון לא רע בכלל. חסוס רועדה. האם רוקביצה עכשיו הולך כל הדרך? בחסות? מה זה זה? אמרת להתאפר. כן. ביטוח ישיר עושים בסמן. אבל היא לא שלטה במשחק הזה, היא לא הייתה במצב של להגדיל את התוצאה. פשוט מנצלת את העובדה שהיא מצאה את הרשת פעם אחת במקרה. אולי עכשיו עוד פעם? קפיצה עם עוד כדור שכמעט עובר את חומות המצדה. כן, אתה יודע, אבל שוב, זה מסוג הניסיונות שאי אפשר לבוא אליו בטענות. הוא עשה פעולה בסיפור לו, ונראה שם כבר שחקן מאוד מאוד מסוכן. הנה הוא, עובר יפה מאוד על הקו, צריך להוציא את הרוחב, זה מה שהוא עושה. ההגנה של סכנין מרחיקה. אברהם פס מוצליח להרחיק, זה חוזר להצילי. עוד הגבעה שלו, רוקביצה מכין את הגוף. עוד הקבעה טובה, סכנין יוצאת מזה ועכשיו חמד גנאים יוצא מתפרצת עם כדור נפלא. אצילי הולך יותר מדי, עכשיו הוא מנסה שוב לתקן. הנה עומר אצילי, הולך על ביתה. הבחור הזה, אני רואה שהוא נכנס לעמדת המגן השמאלי כשהוא בכלל היה כל הקריירה שלו שחקן התקפה. הגנה של סכנין, לידור כהן, תראה צעירי לבד באמצע, אצילי בצד ימין, צעירי הולך כל הדרך וכמעט כובש שער, מדהים את השערה. זהו איציק כהן, הולך על כדור ארוך לקווה שער גדול בשבוע שעבר, 1-0 מול מכבי פתח תקווה. שני שחקנים של סכנין נופלים הוא מוציא כדור ארוך עכשיו. רוקביצה הופך. התחילה עכשיו. הנה עכשיו ההזדמנות. אבל אצילי עולה. שוב קלאודמיר מנסה להגיע לכדור הזה של רוקביצה. בבתי הדין, לפחות לגבי אוהדי ביתר ירושלים, כל שתייה שנזרקת מיציע אוהדי הקבוצה לעברו של יעד שמי, שופט הרביעי אורן סימינל רואה את זה, וגם כותב את זה בפנקס. עידור כהן, יש לו רגל שמאל לגנאים, אבל אצילי חוטף לו, ועכשיו רוקביצה מחזיר לו, 2-4. איפה שאר שחקני אצילי? כדור טוב לרוקביצה, מצרף להתקפה הזאת את מקבו, עכשיו מוגרבי צריך לעצור אותו. גבאי לרוקביצה, עוד שמאחוריה עדיין לא קרובה מדי לשתי הראשונות, אבל תסכים איתי שיבוא. האם ביתר ירושלים מכינה פה משהו לבני סכנין עוד לפני ההפסקה? איזה מסירה רעה של ניקיטה רוקביצה. ביתר עם אותם 11 שפתחו את המשחק הזה. זהו לידור כהן, האיש שכבש את השער היחיד עד עכשיו בדקה ה-34. רוקביצה.
רוקביצה. ארדמיר מגיע מקף שני. אין בינדר, מקבובג. הייתה גם יכולה לנצל את הדלילות בהגנה של סכנין. לידור כהן, תראה צעירי לבד באמצע. הצילי הגבולית. רוקביצה עוצר על החזה. עבד. גורז'יניו לחסנוביץ'. שלושה זרים בפרק. רוקביצה משתלט. איינבינדר ממשיך להיות דומיננט. על יותר פעולות מתוכננות, על צירוף מסירות יותר נכון. בוא נראה את עומר אצילי. לסיום ההתמודדות. הייתה מתעוררה מחדש, היא שוב מחזיקה טוב בכדור, השחקנים שלה שוב קרובים, סכנין לא ניצלה את הרבע שעה, 20 דקות, אולי בבקשות אחרות מהשחקנים. זה דבר שאפשר לסדר אותו, אפשר לעשות אותו, נכון? הפוטנציאל קיים. וכשאתה מסתכל על קבוצות אחרות בליגה שלנו, אני חושב שהדבר הזה יקרה. ביתר בצהוב שחור מסורתי, תוקפת את השער, שמי שמאל, וכבר היא מאבדת כדור ראשון, שבוע שעבר. 1-0 מול מכבי פתח תקווה. שני שחקנים של סכנין נופלים, והצילי עכשיו עשה את הפעולה הנכונה מבחינת החשיבה. שני במהלך המשחק, ייתכן מאוד שהוא יעבור לכאן, והוא ייכנס לאמצע. 4-3-3 בכל מקרה, אותו דבר מבחינת ביתר. הנה ג'ורג'יניו שהיה ועדיין שניים האלה, שניהם חזקים, שניהם מהירים. הוא רואה עכשיו מהיציע של סכנין סוג של אבוקה. אני כהן, כדור טוב, אבל אברהם פס נמצא שם כדי לעכב את ההתקפה של ביתר. שמי לא לוקח סיכונים מיותרים ומרחיק לחוץ. מסוכן אם רוקביצה יגיע ראשון, אבל איציק כהן מקדים אותו ומרחיק. עכשיו יאב שמי פוגע בעומר אצילי. אז אולי גונב מגבר כהן, בישול ראשון לדן איינבינדר שהצטרף, שלמעשה חזר לביתר ממכבי תל אביב. ביתר ירושלים עולה ל-1-0, קצת יותר מ-10 דקות לסיום המחצית הראשונה. הקדמית המסוכנת של סכנין, ואמרנו, זה שחקנים טובים, כולם שחקנים מוכשרים, השאלה איך הם מתחברים אחד עם השני ביחד, מה הם עשו ביחד הרביעייה הזאת? שום דבר. הפיץ' מביתר תל אביב רמלה. סמוגרבי. ביתר פתחה טוב, ולסכנין לקח זמן קצת להיכנס לעניינים. במחצית השנייה בינתיים ביתר יוצאת רדומה, וסכנין נרנית מאוד. התחילה סוף סוף להניע את הכדור בצורה נכונה. חמד גנאים בינתיים. קבוצה לבו של יאב שמי, שופט הרביעי אורן סימיניאן רואה את זה, וגם כותב את זה בפנקס. חמד גנאים, סנוביץ' איכשהו יוצא מזה, נותן לאברהם פס, ונגיעה לשמי. אכילה. תמיד נחוש, תמיד שם את כל הגוף, שם את כל הלב על המגרש. כן, שחקן בית. הייתה תקופה שהוא כן, היה ביציע. כן, היה שם איזה שהם חילוקי דעות. לא מגיע, קלטינס מרחיק. עוד כדור ארוך של אוטמן.
ידי קלאודמיר, ועכשיו הוא מרחיק אותו עוד יותר רחוק, והנה עומר אצילי. הגיעה טובה לקצ'ובה עם חמד גנאים באמצע והילל באגף השמאלי. שחקני ביתר מחפשים את האוויר בשביל להגיע להתקפה הזאת. דור כהן חוטף עבור טוב לרוקביצה, שוב ילך על השאר, לא רצה למסור לקלאודמיר אבל עשה את זה מאוחר מדי. חסנוביץ', חמד